אדוני, אתה בן אדם בדיוק כמו כולם, תראה את פבריקנט, הוא מחייך כמו איזה אנס, לשכן יש פיוך מאוד דומה, אז זה לא מעיד על כלום. אבל מביאים פה שחקן טטריס, שעושה כל מיני משחקים של ילדים מעוננים, אפילו לא אינסטרים, יהיו אינסטרים כשהם יהיו גדולים. כרגע הם עדיין ילדים, אתה יודע איזה כישורים צריכים כדי... אני לא יודע איך אתה מביא... אבל כבר עליך, בוא נסתכל על העובדות, השתובבת עם קייס וחטפת כיסא לראש. קייס, בן אדם חכם, בוא, קייס. סוגיית הכיסא, הכי. קייס, אוקיי, נתייחס לקייס. אמיר, אתה חששת לחייך באותו רגע? באותו רגע לא, אני באותו רגע חשבתי שמישהו בא נתן לי צ'אפחה, זה לא היה מאוד חזק. זה לא היה מאוד חזק, אבל דיממת, אני זוכר. מה זה לא היה מאוד חזק, אנחנו... שפצע אותי. זה לא היה מכה שאני הרגשתי זעזוע מוח. זאת הייתה מכה שפתחה לך את הגבה. זה לא... זה הגיוני שזה חתך אותך יותר מה שהמכה הייתה חזקה. אבל אחי, מישהו פאקינג זרק עליך כיסא, מה? אני הרגשתי, אתה... מה אתה אמרת? מה אמרת שכל כך התבר אותו? רגע, מה באמת הייתה הסוגיה עם אותו ילד? כן, אני זוכר שהוא לא היה ילד בוגר, כן? הוא היה ממש ילד. והוא פשוט עשה לך את זה, מה סגעת אותו? הוא היה שריות אנושיות מהרי האטלס, זבל אנושי שהגיע מהמערות, אבא עבריין, סבא כנראה, אבא אני יודע שעבריין, הסבא, מה הוא כבר יכול להיות? או עבריין או פועל בנמל אשדוד, או שיבוב של השניים. ושוב, הוא הוכחה חיה למה שאני תמיד טוען, סלקציה היא לא מילה גסה, כמו שבוררים תפוחים, ככה צריך גם לברור בני אדם. כל אלה שאומרים לי שצריך כולנו יהודים, אני רוצה לראות אותם אוכלים תפוחים רקובים, הם לא יאכלו תפוחים רקובים, הם רוצים שאני אסתדר עם אנשים זבל מעיירות פיתוח, אני יודע שאתה מגיע מאשקלון, זה לא סוד שאתה מאשקלון, אבל אתה יודע, גם באשקלון שעושים סלקציה, אז אפשר למצוא טובים יותר וטובים פחות, אגב, זה הזמן להזכיר שאשקלון, אתה מודע לזה שאשקלון זה מקום שבוצע בו פשעי מלחמה חמורים במיוחד, באמת אני אומר במיוחד נגד העם הפלסטיני, אתה מודע לזה. יו, פשעי מלחמה במלחמה?